sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. אני רוצה להראות לכם עבודה עם טיפסים שלא צריך לשאף לאפס, ומדביקים אותם בקצה בצורה הזאת, ואז אתן משייפות רק את הטיפס ומתחילות לעבוד או בג'ל או באקריל. ככה זה נראה, מודבק רק בקצה, לא צריך לשייף לאפס. אני אראה לכם עוד אחד. אני שמה דבק פה רק בקצה, מאוד חשוב לשים כמות טובה כדי שלא יקרה מצב שזה יתחיל להתרומם ולהתנתק ויכנסו בועות. ההדבקה היא גם בקצה, ממש בקצה, וזה צריך להיות מאוד יציב. אני לפעמים לוחצת פה בצדדים. לא למהר ולהרים את היד, זה לא הדבקה רגילה, עדיף לחכות עוד קצת. גם פה אני לוחצת בצד בצורה הזאת, הדבק יוצא החוצה, זה לא מעניין. עד שאני מסיימת עם הלקוחה לא יישאר לה שום דבק, העיקר שההדבקה תהיה חזקה. אז לפעמים שהציפורן רחבה, אחרי שזה נדבק קצת, אני הולכת ולוחצת בצד, שההדבקה תהיה הרבה יותר חזקה. בצורה הזאת. אז מיד אחרי ההדבקה, מה שאני עושה, אני מחספסת את הכל, כולל ציפורן טבעית. ואת הטיפ. ברגע שסיימתי, הציפורניים מוכנות לעבודה, או באקריל או בג'ל. אז אני מתחילה, כמו שאתן יודעות, בשיטה המשולבת, אני מתחילה עם טבילה, ולאחר מכן אני אעבור למכחול. אז במקרה הזה, אני עושה גם עבודת אקווריום, אז לפני שאני מתחילה לבנות עם אקריל, אני קודם אעשה את הקישוטים, לא שלא יהיו למעלה גם כן, כמו שאתם מכירות אותי, אבל אנחנו מתחילות עם זה, ואז מה שאני עושה, בונה עם כדורי אקריל למעלה. עכשיו, כל מי שדואגת שהטיפס בקצה, אז מאוד חשוב שתבינו שהטיפס לא נותן חוזק. יש טעות מאוד גדולה ונפוצה שבנות חושבות שטיפס נותן חוזק, אז הוא לא, הוא נותן רק אורך. מה שנותן חוזק זה החומר או הג'ל או האקריל. אז כן, במקרה הזה אפשר להדביק בקצה ולא יקרה כלום. אז אני קודם כל אעשה לה את כל הקישוטים, מרבית הקישוטים למטה, וכשאני אסיים פה את היד, אני אחזור אליכם, אני אראה לכם איך אני מניחה חומר על הכל. אז אחרי שסיימתי, מה שאני עושה, אני מתחילה לבנות מעל, וכמובן לחסות את כל האקווריום. אני עובדת עם אבקת אקריל שקופה,
ברגע שזה מתייבש זה נראה אחור כזה, אבל זה בסדר, כי כשאנחנו מניחות את הטופ הכל יוצא החוצה. אני משתדלת, כמו בעבודות אקווריום, תמיד לשים טיפה יותר. אחרי זה בשיוף אני יכולה לשחק עם זה מבלי לפחד שאני אגע בכל הקישוט שיש לי למטה ושאני אסיר אותו בטעות. אז אני תמיד שמה קצת יותר. כמובן שאני אשים כדור גם במרכז הציפורן, בנקודת השבר, כדי שהציפורניים האלו שהן מאוד ארוכות יהיו יותר חזקות. Never stop the way, yeah. But jumping out of here, my name. בשיוף אקווריום לפעמים אנחנו משייפות ובקטיקול הזה יורד הצבע, אז לא צריך להילחץ. מה שאני עושה, אני פשוט משלימה. ברגע שאני אשים טופ פחות תראו את זה, רק העין המקצועית שלי ושלכם תראה את זה, אבל לקוחה לא תרגיש את ההבדל ברגע שאתן מורחות לטופ. אבל אני עושה את זה כי אני לא רוצה שתפחדו בשיוף לשייף כדי שלא ירד הצבע. תמיד אפשר לעשות השלמות, תמיד אפשר לשים נצצים, לשים כל דבר. אני מורחת בייס של ג'ימי ג'ל השקוף ומכניסה למכונה. לוקחת פויל לא הרבה, זהו, זה הולך למכונה. תביא לי את היד השנייה. אותו דבר פה. We must merely make a start. Savannah for the land. Let's go back.